הגעתי לשביתת המחאה של המשק. לקחתם יום חופש מעבודה? כן. ביטלת את הברידג'? לקחת חופש? קיבלנו יום חופש. השתפרו התנאים ביאלו. איך בירושלים? נורא. איך באת ברכבת הקלה? להחליף את הממשלה, נגד כל הרפורמה. אז למה התחפשת לאבי מעוז? איפה אתה עובד? בהייטק? באזור ההייטק. מה, בוולט? באת למחות פה? טוב, את כמו חלק גדול מההייטק, יוניקורן. פורים עוד חודש והוא כבר התחפש לביבי. רק ביבי. כל השמאלנים, הביתה. אבל הם הבוסים שלך. לא, לא. מי הבעלים של הסופר? רבי לוי. דרושה רפורמה. להוציא מהחוק אנשים שעדיין עם בנדנה. כולם לקחו יום חופש מהלימודים. גם אלן דוד הבן שלו. שבר הכוס? דווקא שהרופאים שופטים? חייבים הפיכה, חלס לגדל שפם אחרי נובמבר. ענבל, תחזרי אליי, אני מתחנן. ילכה, היא לא תחזור. היא עזבה אותך? היא עזבה. כמוך לברלין בקרוב. פגשתי מלא חבר'ה שלי. כולם פה. כל עם ישראל. כל עם ישראל. חוץ מאתיופים. די עם האפליה. מתי יקבלו לבנים ל-AMPM? לשמור על הדמוקרטיה, המבצר האחרון שלנו. ומי בא לפה? תראי כמה דגלים. רק אשכנזים. לא. אז בוא ננצח את המומנטום. יאללה. נזרום ליד בשם. בית שלי, שלוש רשויות. שלוש רשויות, הבית שלי. עכשיו תסלצל את זה שמזרחים גם יבינו. גם של דתיים. הם תומכים במחאה? ודאי. הם לא תמכו בכם בהתנתקות.